קפה לנדבר בגן מאיר מוגדר באתר הרשת כאי של שקט. מקום בו ניתן לקחת אתנחת המעמולה התל אביבית וליהנות מציוצי הציפורים, צמורות העצים וכל צחוקם של ילדים. הקולות הזוהמים שאתם שומעים מגיעים מבית קפה אלטרנטיבי שהוקם מול הסניף במחאה על תנאי העסקת מלצרים במקום. המפגינים הציעו ללקוחות שתייה חמה ועוגיות בחינם והפצירו בהם שלא לתמוך בעסק שאינו מכבד את העובדים שלו. פוטרתי מלנדבר, ניסיתי להשיג אותה במשך כמה זמן בשביל לקבל תשלומים שהגיעו לי ולא קיבלתי מעולם, כמו שכר על ההתלמדות שלי, שעות סטנדביי שלא שולמו לי עליהם, טיפים באשראי שהרווחתי ולא קיבלתי מעולם, השלמות לשכר של לנדבר שזה 30, וראיתי שאין עם מי לדבר בעצם. מתי שבאתי לעבוד אמרו לי שאני אקבל את שכר ההתלמדות חודשיים אחרי שאני עובד שם, ושזה רגיל בלנדבר. פשוט קיבלתי את זה, כי לא ידעתי מה אני יכול לעשות. המקרה של תמר ותומר אינו אירוע חריג בענף. ארגון מלצרים עם כבוד ערכו סקר ובדקו את תנאי המלצרים. אז אנחנו ראינו שיש 76% מהמלצרים שנמצאים במשמרות סטנדביי. רק נסביר, משמרות סטנדביי זה אומר שהמלצר נמצא בבית וממתין שיקראו לו לעבודה. ברוב המקומות מקבלים על זה כסף. אבל בעולם המלצרות, 59% מהם לא מקבלים על זה כסף. שאלנו אם מעסיק מפריש כסף בשביל הפנסיה, שזה חוק משנות ה-90 בישראל, וגילינו ש-50% מהמקומות אין שום דבר כזה פנסיה. וראינו ש-65% מהמלצרים לא מקבלים החזר נסיעות. זה אומר שאת השעה שאני עבדתי בה, חצי ממנה אני רק משלם על נסיעות. אני יודע שיש לי את האמת שלי, שכל אחד מהעובדים שלי מקבל את כל הזכויות שלו, לפי החוק. התחברתי עם חזית עובדי תל אביב, שזה ארגון של עובדים למען עובדים שמאמינים בפעולה ישירה, ורק אחרי ששלחנו מכתב דרישה ואיימנו על ההפגנה, הם בעצם נהנו לבקשות שלנו והיו מוכנים לנהל מסע ומתן. בזכות זה שיש את ההפגנה, אני לפחות אקבל שכר של ההתלמדות, ואפילו לא שכר מינימום, רק את ההתלמדות. המאבק של תמר ותומר לא הסתיים, וככל הנראה ביום שישי הקרוב, ישובו המפגינים להפר את השלווה בגן. רוצים לתמוך בהם? בפעם הבאה כשאתם יוצאים לבלות, יצרו רגע ובדקו האם המקום מכבד את העובדים שלו ושומר על זכויותיהם.